היי לכולם, היום אנחנו הגענו לשטח כדי לבדוק את נושא השירות של דוריקס, שכל הזמן אומרים שהוא שירות טוב, אז בואו נבדוק את זה. אורטל נמצאת לידי, אורטל היא המנהלת סניף פה של ארומה, ואנחנו הולכים עכשיו לעשות בדיקה אונליין לתמיכה של דוריקס, אוקיי? אנחנו בעצם נכנסים אל הקבוצה של כרגע שפתוחה בין ארומה לבין דוריקס, ואני רושם בקשה, ואני שולח את ההודעה, אוקיי? שימו לב שאנחנו את ההודעה ב-10:58, ובואו נראה אם הם עומדים ב-SLA של דקה. כן, הנה עמדו באמת, היי אורטל, בראל עונה לה, מה את צריכה? ואני רושם שנשרפה לי הקופה. בואו נראה איך התומך יגיב לדבר כזה. מה זאת אומרת? היא לא נדלקת. אוקיי, מה שהיה לי חשוב פה בעצם להגיד לכם ולהראות לכם, שהשירות של דוריקס הוא לא סתם, אלא באמת, מהרגע שכתבתם תוך דקה, יגיבו לכם ויענו. נסו אותנו.